אז הבית ספר הראשון, אז הוא לא היה ממוקם כאן, פה זה היה כאילו בנו אותו אחרי זה. הראשון היה ממוקם בקומה הראשונה של הבית כנסת. תחי תודה. הקימו את הבית כנסת, את הבית ספר, בתקופה של העלייה הראשונה, שהייתה עלייה של חרדים, שהם דיברו יידיש ורוסית, והם למדו בחדר. מהצד השני של החרדים היו החלוצים שרצו להקים את הבית ספר וללמד בו מקצות חול, בנוסף למקצות קודש, כמו לשון, חקלאות וכאלה. הם רצו להקים בית ספר שדוגל בחינוך של השפה העברית, כאילו בלבד, כאילו רק הם רצו שכאילו השפה העברית תהיה השפה שכולם מדברים בה, החרדים התנגדו לזה מאוד וחשבו שזה חילול כאילו לדבר בשפת קודש כשפת חול. כמו אליעזר בן יהודה שהיה מחיי השפה העברית, היה את רבי אריה ליב שהוא היה מורה בבית ספר. הוא הקפיד מאוד על הדיבור בשפה העברית, הוא היה מבין הראשונים שהעבירו ולימדו את השפה העברית. עוד דבר היה האהבה שלו למולדת, שנגיד בחתונה שלו, אז הוא אמר לכולם להביא רק כסף, לא מתנות, ואז בכסף שהוא קיבל אז הוא קנה אדמה, והיום כאילו זה רחוב עזרא ברחובות. השפה העברית היא שפת תחייתו של העם היהודי וסמל להתעוררות הלאומית של העם. ובלעדי השפה לא הייתה שפה אחת אחידה לכל שלל השפות שדיברו בהן באותם זמן. לחדד את הנקודה, באמת היא אמרה יפה מאוד.